קופת חולים שלום. שלום. אני רוצה לקבוע תור לדוקטור ברנר. אתה רציני? יש שביתה, אתה יודע. קצת סולידריות לטבע. אוקיי, צודקת. תודה, ביי ביי. תעופה זה אנחנו, איך אפשר לעזור? אני רוצה להזמין איזה חופשה אקזוטית ככה להפתיע את אשתי. יש לך איזה יעד לתת לי? איפה אתה חי? יש שביתה היום? תפגין קצת תמיכה. גם אתם. לא ידעתי. סליחה, מתנצל. אוקיי, ביי. עצור, זה שוד! מה אתה עושה? תן את הכסף. מה תן את הכסף? יש שביתה היום אבל. איזה שביתה? הטבע, 1,700 עובדים מפוטרים. מה זה היום? כן, סולידריות, אחי. סליחה לשם, סליחה. היום, כפי שבטח שמתם לב, המסתדרות השביתה את המשק למשך 4 שעות כהזדהות עם עובדי טבע, עלות ההשבתה למדינה 150 מיליון שקלים. עובדי טבע ירושלים הפגינו, התבצרו במפעל, עובדי טבע פתח תקווה חסמו את ציר ז'בוטינסקי. אין ספק בכלל שהמכה הזו, שטבע ספגה הרבה מאוד בזכות התנהלות גרועה מאוד שלה, והחלטת הרכישה של החברה הקנדית יצרה לה בור עמוק. שהיה פיאסקו. בדיוק, פיאסקו, אבל השאלה היא, גם מונתה ועדת שרים לטיפול בפיתורים הנרחבים, השאלה מה המדינה יכולה לעשות? המדינה עושה מה שהיא יכולה לעשות. בוא נשים את זה על השולחן, תראה, בניגוד להרבה מקרים קודמים שאני, יש לי המון ביקורת על המדינה, כרגע המדינה עושה מה שהיא צריכה לעשות, יש עוד דבר אחד קטן שצריך לעשות. א', היא מונתה ועדת שרים לבדוק את העניין, ב', היא מונעת הפיתורים כרגע, בנקודה הזו, ג', היא מחפשת פתרונות על מנת להשאיר כמה שיותר מהעובדים בתוך המפעלים בארץ. ד', ולדעתי, פה הנקודה החשובה. בימים אלו שהם עשו פיאסקו מאוד גדול בהשקעות ובחברה הקנדית, הם מחלקים לעצמם דיבידנד של 160 מיליון דולר לערך. אבל מה מועילה ההפגנה של הועילה היום משהו ההסתדרות? אפילו אתה, היא הועילה במשהו, היא עשתה משהו. היא מועילה, למי סנקו? מה עשו? זה הפעם פוליטי, מה קרה לך עם מועילה? משהו, על מה? והוא גם החליט לצ'פר את החיילים ולא לסגור את הרכבות לזה, הוא באמת גזר פה דיבידנד עצום, אבל זה לא העניין. הדבר העיקרי שהמדינה יכולה לעשות, עד עכשיו לא נסגרו מסעי השומה של חברת טבע משנת 2014, 15, 16, 17. יש למדינה אקדח מאוד. ומה את רוצה שיקחו את הכסף הזה? הם יכולים... אז היא מוטט טבע, את מוטטת אותו. לא, רגע, רגע, הם יכולים לבוא לנגושיישת בשולחן ולהגיד להם, תסגרו את המפעל שלכם בארץ אחרת, לאו דווקא במדינת האם. אבל זה לא מה שרציתי להגיד, רציתי להגיד משהו אחר. 4,000 עסקים של רק מסעדנות ואוכל נסגרים בשנה. 4,000, נגיד כל עסק כזה מחזיק 4 עובדים. נו, ברור. 4,000 כפול 4 כמה זה? האנשים האלה, 16,000 איש, מובטלים מדי שנה בעסקים העצמאיים, ואף אחד, לא, אף אחד לא יוצא להפגנות. אבל אנחנו, אבל אני מסכים איתך. אף אחד יוצא לשביתות, את אף אחד זה לא מעניין. קודם כל, אנחנו כלכלה חזקה, חזקה מאוד, והסיבה הזאת, ההיסטריה היא פשוט לא במקום. זה סתם. עכשיו פרסמנו היום, היום פרסמנו אצלנו שיש עלייה במשרות, יש ביקוש, אין אבטלה, מבקשים הרבה יותר משרות. אבל מה אתה אומר לאנשים? ואני אומר לאנשים, אני אומר כך, משק צריך להיבנות על אימון. עכשיו, אם היה איתם, אנחנו לא נתנו להם כסף, ויתרנו על מס, לולא ויתרנו על מס, מרכזי הפיתוח, מחקר והפיתוח היו בהודו ולא פה. אז לכן צריך להירגע עם הסיפור הזה, אם הם נסגרים, ייבנה מישהו אחר במקום עליו. כל הבכי והנאי על הנהלת הטבע, כנראה הוא, איפה הייתם 50 שנה שהם פרנסו פה עשרות אלפי עובדים? לא הייתם, לא מספיק שיבחתם אותם. זו חברה, וחברה שמתנהלת, היא גם חברה שנופלת, כל אחד מאיתנו לפעמים נופל, ונפלו, הם עשו טעויות, אז מה קרה? השאלה מה עושים עכשיו? מה עושים? מתנהלים בשוק חופשי, מפטרים עובדים כי אין ברירה. אבל גם לשיטת השוק החופשי, אנחנו יכולים לגרום למנהלים של טבע. כלכלית אפשר לגרום להם שיהיה להם יותר רווחי לסגור את המפעל בגרמניה, ולא פה. הם לא הסגרו, ואם הם לא הסגרו, מה שאת אומרת עכשיו, מה שאת אומרת, תשמעי, זה הסיפור האמיתי, הוא הסיפור של הפריפריה בישראל. והסיפור של הפריפריה בישראל, יש לו רק פתרון אחד. א', כבישים. תחבורה ציבורית, כי המרחקים במדינת ישראל הם מגוחכים, ואפשר לעבוד במרחק. טבע מחזיקה פה עדיין 5,000 עובדים, עם כל הכבוד ל-1,700, בוא נשמור על 5,000 שלא יפוטרו, ולא כל מיני המצאות כאלה שגם ה-5,000 האלה ילכו. לא, אני מסכים הפעם עם זליגר. נשלם להם שיחזיקו עובדים.